שלום לכם. המטרה שלי הפעם היא להוכיח שהממשיים אינם קבוצה בת מניעה. וכדי שזה יהיה מאתגר במיוחד, אני רוצה לעשות את זה בצורה שתהיה גם יפה, גם פשוטה וגם ניתנת להכללה לשימושים נוספים. למזלי, גאורג קנטור המציא בדיוק את השיטה שעושה דבר כזה. היא נקראת האלכסון של קנטור על שמו. לפני שניגש להציג אותה, נעשה קצת הכנה מוקדמת. ראשית, אנחנו יודעים שהממשיים הם קבוצה אינסופית כי הם מכילים את הטבעיים. כך שכדי להוכיח שהם לא קבוצה בת מניעה, אני צריך להוכיח שלא קיימת פונקציה מהטבעיים לממשיים שהיא חד-חד ערכית ועל. למעשה, מספיק לי כבר לטפל בתכונת העל. אז מה שאני ארצה להוכיח בניסוח קצת שונה זה את הטענה הבאה. כל פונקציה מהטבעיים לממשיים איננה על. אפשר לפשט את זה עוד קצת. ראינו כבר שהקטע הפתוח מ-0 עד 1 הוא שקול עוצמה לממשיים. אז מספיק לי להראות שכל פונקציה מהטבעיים לקטע 0-1 איננה על. למה כל כך חשוב לי לדבר על הקטע מ-0 עד 1? כי למספרים הממשיים שם יש הצגה פשוטה יחסית. כולם מהצורה 0 נקודה משהו משהו משהו. למשל, שביעית היא מהצורה 0.1422857 וחוזר חלילה. שימו לב מה קורה כאן. יש למספר הזה אין סוף ספרות מימין לנקודה העשרונית. זו תכונה כללית של כל המספרים בייצוג עשרוני. אפילו מספר כמו חצי, שלכאורה מיוצג בצורה נחמדה בתור 0.5 ותו לא, בעצם כולל אין סוף ספרות מימין לנקודה. אלו פשוט אין סוף אפסים. עכשיו, אם אני אכתוב 0 נקודה ואז סדרה של ספרות שהן בין 0 ל-9, מובטח לי שמה שאני אקבל יהיה מספר ממשי בין 0 ל-1. אין לי סכנה שאכתוב סדרה לא חוקית של ספרות בטעות. עכשיו בואו נראה מה קנטור עושה. הוא אומר, נניח שיש פונקציה f מהטבעיים לקטע 0,1. אז זה מגדיר לנו סדרה של מספרים. אני אקרא בשם an לאיבר ה-n בסדרה. כדי לראות מה קורה הלאה, בואו ניקח דוגמה של מקרה קונקרטי אחד עבור f מסוימת. אני אכתוב את המספרים בסדרה בעמודה, בזה אחר זה. בדוגמה שאני בחרתי, המספר הראשון הוא 0.361333 משהו משהו משהו. השני הוא 0.441 משהו משהו משהו, והשלישי הוא 0.435 משהו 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 וכן הלאה. אם אני רוצה להראות שהפונקציה איננה על, אני צריך לבנות מספר ממשי בקטע 0,1 שאינו שייך לסדרה הזו. בפרט, אני צריך שהוא יהיה שונה מהמספרים A0, A1 ו-A2 שכבר ראינו. למספר הזה שאני בונה אני אקרא D. אני יודע שהוא הולך להיות מהצורה 0 נקודה משהו, אבל אני לא יודע עדיין מה כדאי לי שיהיה המשהו הזה. יש לי חופש בחירה של הספרות של D בצורה שטובה לי. מה שקנטור מציע לי לעשות הוא לבנות את D ספרה ספרה, כאשר כל ספרה מנוצלת כדי להבטיח שאני אהיה שונה מאחד מהמספרים בסדרה של ה-aim. בואו נראה איך. בשביל הספרה הראשונה של D מימין לנקודה העשרונית, אני מסתכל על A0 ורואה מה הספרה הראשונה שלו מימין לנקודה. בדוגמה שלי, הספרה הזו יצאה 3. אם אני אבחר עבור D בתור הספרה הראשונה את הספרה 4 במקום 3, זה יבטיח ש-D שלי, שאני בונה, יהיה שונה מ-A0 בלי תלות בשאלה מה יתר הספרות של שני המספרים הללו. אז הנה, אני קובע את הספרה הראשונה של D להיות 4, ובזאת מבטיח ש-D שונה מ-A0. נעבור אל A1. הספרה הראשונה שלו היא דווקא 4. כלומר, הוא דווקא שווה ל-D בספרה הזו. הספרה השנייה שלו היא גם כן 4, כך שלא נרצה לקבוע את הספרה השנייה של D להיות 4 בעצמה. נבחר 3 במקום זה. עכשיו, מובטח לי ש-D שונה גם מ-A1. נעבור אל A2. הנדסתי את הדוגמה שלי בדיוק כדי שבשתי הספרות הראשונות A2 יהיה שווה ל-D. אבל לשמחתי, אני יכול לבחור את הספרה השלישית של D איך שבא לי. ואם אני רוצה שהיא תהיה שונה מ-5, אני יכול לבחור 4, כמו שבחרתי בהתחלה.
אז עד כה בניתי את 3 הספרות הראשונות של D מימין לנקודה העשרונית, והבטחתי שהוא שונה משלושת המספרים הראשונים ברשימה. וככה אני יכול להמשיך עוד ועוד ועוד, עד אינסוף. מבחינה ויזואלית, מה שקרה פה הוא שהסתכלתי על רשימת המספרים בתור טבלה של ספרות, ומתוכה לקחתי את האלכסון. בדוגמה שלי, האלכסון התחיל ב-345. אני בניתי את המספר שלי בדיוק כדי שיהיה שונה מהאלכסון הזה. את מה שהיה שונה מ-4 הפכתי ל-4, ואת מה שהיה שווה ל-4 הפכתי ל-3. וזה כל הרעיון מאחורי שיטת האלכסון, והיא עובדת מצוין. רק נשאר לנו לכתוב את הפרטים הפורמליים שלה במקרה הכללי, ולא עבור דוגמה. את זה נעשה בפעם הבאה. להתראות בינתיים.